סטודנטים מאוניברסיטת בן גוריון בנגב שותפים לשיא ישראלי חדש בהפלת אבני דומינו. 50,000 אבנים שהוצבו בצורת ההגדה של פסח הופלו במחי יד אחת ועוד כמה נגיעות קלות. ניסים לופז ויוגב לוי הציבו את האבנים במשך כיומיים ודאגו לשמור עליהן מכל משמר, לפחות עד לרגע שבירת השיא. בתגובת השרשרת הם יצרו במכה אחת מעיני מאות סקרנים שגדשו את בניין הסנאט והמנהלה. יוזמי המיצג לא פסחו על סמלי המדינה ועל סמלי אוניברסיטת בן גוריון ושילבו אותם עם סמלי חג הפסח. עד שבירת השיא החדש אתם מוזמנים להתענג על התמונות שעשו לנו את החג.